אני לא רוצה שהחווה תיסגר. אני בטוחה שיש עוד הרבה אנשים שלא רוצים שהחווה תיסגר, אז כדאי לפעול כדי לקדם את מה שחשוב, וזה אחד הדברים החשובים בעיניי. כשאני מגיע לפה זה עושה לי הרבה. זה נותן לי חשק לחיות, להמשיך לחיות. להמשיך להשתדל להיות בין חיות ולראות רק מה טוב. ואני מרגיש שאני מגיע פה לבית השני שלי. כששמעתי שהחווה בסכנת סגירה, זה ממש כואב לי. אני כל כך מחוברת למקום הזה, והוא כל כך חשוב לי, באמת, זה מעבר למקום התנדבות, זה באמת מקום שאני כל כך אוהבת. לראות את כל הטוב שהם עושים פה, שקרן אור ומיכאל וכל המתנדבים עושים פה, מחזיר לי את האמון בבני אדם. לצערנו הרב, בתקופת הקורונה, החווה סגרה את שעריה, ולכן התקופה שבה החווה הכי פורחת, שזה האביב והקיץ, החווה הייתה ריקה מאדם. הוראות הקבע והתרומות נפסקו בתקופת הקורונה לאור הנסיבות הברורות, וגם התקציב הממשלתי שהסתמכנו עליו השנה ככל הנראה לא יגיע. כולם פה פשוט נותנים לי חיבוק ענקי על זה שאני כאן. אני ידעתי שפה אני הולכת להיות. אם אני חושבת שאני במצב הכי נורא ויש רגעים בחיים שלא קרה לי לא פעם שאני רואה הכל באופן שחור, לנסות לחשוב שתמיד יכול להיות היותר גרוע, להעריך מה שיש לי, להיזכר גם בבני אדם שקשה להם, גם בבעלי חיים. זה מדהים לראות מקום כזה שאפשר להביא אליו ילדה שיש לה קושי, ובלי לעשות מזה משהו מקצועי, ובלי להגיד בואי הולכים לטיפול, פשוט להביא אותה למקום כזה ולראות אותה יוצאת ממנו מלאה וחזקה ומלאה בביטחון עצמי. בואו תצטרפו אלינו למסע קצר, לפרויקט שנקרא מאירים את חוות קרן אור, ונחזיר ביחד את האור, ונדאג שהחווה שלנו לעולם לא תיסגר.